סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית לקידום סדר יום חברתי בישראל. נשף על פי תהום הוא אירוע מיוחד של הוועד הציבורי נגד עינויים בישראל, שהתקיים בתיאטרון הערבי עברי ביפו, לציון היום הבינלאומי לזכויות האדם. שלום לדניאל מרגלית, מהוועד הציבורי נגד עינויים. שלום הדס. ספר לנו קצת על הוועד ומה מעסיק אתכם במיוחד לאחרונה. הוועד נגד עינויים הוא ארגון לזכויות אדם שפועל ב-20 שנים האחרונות. הוא ארגון זכויות אדם שמתעסק בכל הזכויות, הוא ספציפית, הוא מתמחה במניעת עינויים. לאחרונה, אם שמעת על זה בעיתונים, התפרסם שהמבטן מבקר תלונות נחקרים בשבק, הוא עבר למשרד המשפטים. זה הישג מאוד גדול, זה דבר שאנחנו מאוד מרוצים ממנו. מבקר תלונות נחקרים בשבק הוא בעצם מי שקובע אם להגיש תלונה או לא להגיש תלונה נגד חוקר שהיה מעורב בהתעללויות או עינויים. אנחנו מאוד מקווים בוועד שהשינוי הזה לא יהיה למראית עין בלבד, אלא שהוא יהיה אפקטיבי ושבמקומו החדש במשרד המשפטים הוא ימצא לנכון לפתוח חקירות נגד חוקרים שמעורבים בעינויים והתעללויות. אז מה האירוע שאתם הולכים לקיים עכשיו? קוראים לו נשף על פי תהום? ולמה השם הזה? הוועד התחיל בשנה שעברה במסורת קיום אירועים גדולים לכבוד יום זכויות האדם הבינלאומי שמתקיים ב-10 לדצמבר בכל שנה. בשנה שעברה השם היה נשף הסוכן החשאי והיועץ המשפטי, שהוא התכוון ספציפית למה שדיברנו עליו מקודם בעצם למובטן, לעובדה שהיועץ המשפטי בוחר באופן עקבי שלא להגיש תלונות ולא לפתוח בחקירות נגד חוקרים שמעורבים בעינויים והתעללויות. השנה הקונספט הוא קצת אחר. נשף על פי תהום נבחר בגלל שאנחנו מרגישים שבאיזשהו מקום החברה קצת מנומנמת פה בישראל, ואנחנו עומדים על פי תהום עם כל ההצעות המאוד אנטי-דמוקרטיות שעומדות בכנסת, עם הגזענות שגוברת, עם האלימות שגוברת. וכן, השם הזה בא בעצם להמחיש שאנחנו בכל זאת מקיימים נשף לכבוד יום זכויות האדם, והוא על פי תהום. אז אנחנו רואים ככה תמונות ברקע מהנשף בשנה שעברה. אתה יכול לספר קצת מי יהיה השנה, מי מופיע? כן. קודם כל אני אומר שהנשף יתקיים ב-9 לדצמבר בתיאטרון הערבי עברי ביפו. ינגנו שם מספר אמנים וינמו מספר אחרים. בין המופיעים יהיו דן טורן, סגול 59, הדר הלוין הרדי, איתמר רוטשילד, יט ג'אד נאמן, ועוד אחרים. זו נשמעת לי דרך מעניינת להתמודד עם נושאים מסיביים כל כך כמו עינויים וזכויות אדם. אני אשמח להיפגש שם. תודה רבה. תודה רבה.